חברת אינטרטול מתמחה מזה כ-30 שנה באספקת מכונות לתעשיית העיבוד שבבי. אנו מתכננים, מייצרים ומייבאים מכונות לחברות מובילות במשק. עם צוות עובדים ומהנדסים מהשורה הראשונה, ניתן גם לתכנן ולייצר מכונות בהתאם לדרישת הלקוח ולצרכיו האישיים. ברשותנו מחלקת שירות המספקת שירות ללקוחותינו לאחר הרכישה. היו בטוחים, אם רכשתם אינטרטול, רכשתם טוב.